שלום לצופים שלנו, ברוכים הבאים לעוד תוכנית בישול, תודה שאתם איתנו. אנחנו עוברים היום לדבר על בשר. אני החלטתי להתחיל בנתח שרובכם מכירים, נתח מאוד קל להכנה, האסדו, הוא נקרא גם השפונדרה, זה בעצם ההמשך של האנטריקוט. אפשר לראות, אם נסתכל על הנתח של הבשר, שיש כאן את העצמות של הצלעות, בשר, ואחד הדברים שמאוד מייחדים את הנתח בשר הזה, זה הרצועות שומן. המתכון שלנו דורש הכנה ארוכה, אבל בעצם זה לשים את הבשר בתנור ולתת לו להיצלות בלי השגחה מיוחדת. אני מציע שניגש ישירות להתחלת הטיפול בחומרים שלנו. אנחנו נתחיל בג'ינג'ר או בזנגוויל בעברית. אני אקח חתיכה של שורש שאנחנו מקלפים, אנחנו מורידים את הקליפה החיצונית. אנחנו נשתמש בחלק הזה של הפומפייה. אז יש לנו את הזנגוויל. שום, בערך 4 שיני שום. קצוצות. אני אלך על מתכון מתוק. אפשר באותה מידה, עם אותו אופן הכנה בדיוק, להשתמש במתכון יותר מלוח, לעבוד עם שום, עם מלח, עם תימין, פלפל, שמן זית. הפעם אני הולך על גרסה יותר מתוקה. אני שם מעט חרדל, זה ייתן טעם מאוד מעניין לתערובת שלנו. סילן, בערך חצי כוס חד פעמית. רוטב צ'ילי מתוק. חצי כוס סוכר, גם אני משתמש בכוסות חד פעמיות, זה דבר שנוח למדוד אותו כשאנחנו שומעים על מתכונים עם כוסות רגילים, לכל אחד מאיתנו יש כוסות בגדלים שונים בבית, אז אני מעדיף להתייחס לכוסות ככוסות, ככוס החד פעמית הרגילה שאנחנו מוצאים בכל מקום. ריבה כלשהי, אני החלטתי להשתמש בריבת שזיפים, אפשר להשתמש בריבת משמשים, אני אוהב את הטעם ואת הצבע של הריבת שזיפים. שתי כפות, תבלינים, בערך כפית של פפריקה, חצי כפית מלח, אנחנו רוצים מתכון מתוק, אבל המלח ידגיש את הטעמים המתוקים שיש לנו כאן, יופי, מעט שמן, בערך 2-3 כפות שמן, למרות שהבשר הוא בעצמו כבר שומני, לכן אני לא מגזים בכמות של השמן שאני שם. ודבר אחרון, אני בטוח שלא לכל אחד מכם יש את זה בבית, זה דבר שאפשר לקנות במעדניות, וזה תמצית אישון. זה ייתן לבשר שלנו ריח וטעם, כאילו יצא מהשנת. מי שאין לו יכול לוותר, אני שם פחות מכפית וכמה טיפות. למי שיש, זה ייתן טעם מאוד מאוד מעניין לבשר שלנו. יש לנו פה תערובת סמיכה, היא צריכה לעטוף את הבשר, לשבת עליו. טוב, אני אשים את הבשר בתוך המרינדה. אתם רואים איך היא עוטפת אותו? מעולה. ואנחנו נעבור לחומרים האחרים שאני מוסיף למתכון הזה. דבר ראשון, בצלצלים, יש בערך 10 בצלצלים מקולפים. אני אתגבר את הטעם הבצלי, תזכרו שהבצל הוא ירק שיש לו מתיקות מסוימת. כמו שאמרתי, רצועות יחסית גסות. למען האמת, אפשר גם לחתוך את הבצלים לרבעים. זה נכנס פנימה. ועוד ירק שיש לו מתיקות טבעית ושבא לי לשלב פה בתבשיל שלנו זה גזר, אוקיי? שימו לב לגודל של הגזר.
כל זה נערבב. לשם האפייה אנחנו נשתמש, אני אוהב להשתמש בתבנית חד פעמית, דווקא בתבנית חד פעמית ולא בתבניות פיירקס שיש לרבים מכם בבית, והסיבה היא השוליים שיש לתבנית. השוליים יעזרו לנו לנעול את המכסה, שבמקרה שלנו יהיה נייר כסף, לנעול אותו על התבנית וליצור סביבה אטומה, כך שהנוזלים, העדים שיבצרו מבישול, מצליית הבשר, יישארו בתוך התבנית ולא יברחו החוצה, מה שיגרום לבשר להתבשל בסופו של דבר ולהתרקח. אני אוהב לרפד את התבנית בנייר אפייה. אנחנו נשים קודם כל את הירקות בתחתית. ועליהם את הנתח בשר שלנו. אנחנו לא רוצים לבזבז אף טיפה מהמרינדה. אני שם אותה על הבשר. בואו נעבור לסגירה. בשביל זה אני משתמש בנייר כסף. עכשיו, אחת הבעיות שיש לנו כשאנחנו סוגרים תבנית, זה הפינות שבדרך כלל נוטות לקרוע את הנייר כסף, ולכן באזורים האלה אני מכפיל את העובי. כאן וכאן, מה שנשאר לנו לעשות זה בעצם לקמת את נייר הכסף מסביב לשוליים של התבנית בצורה כזאת, וכדי לקבל אטימה מוחלטת אנחנו משתמשים במגבת, ואך ורק במגבת, לא לעשות את זה עם הידיים. הנייר כסף הוא כמו סכין ממש. אנחנו מחליקים את המגבת על השוליים, ובואו נסתכל מקרוב לסגירה שלנו. אפשר לראות שהנייר כסף צמוד לחלוטין לשוליים, מה שיתום לנו את התבנית ושיאפשר לכל הנוזלים וכל העדים של הבשר ושל הירקות להישאר פנימה ולרקח את החומרים לחלוטין. אוקיי. תבנית אפייה, אנחנו מבשלים את הבשר שלנו למשך כ-3.5 עד 4 שעות. לא צריך להישאר ליד התנור, אפשר לעשות עוד הרבה דברים תוך כדי. זמן ההכנה בסך הכל היה קצר, הבישול הוא ארוך יותר. אנחנו מכוונים את התנור לחום של 170 מעלות. אוקיי, הגיע הזמן לבדוק את הבשר שלנו. כפי שאמרתי, 3.5-4 שעות לא משאירות הרבה ברירות לנתח הזה, בטח שלא לירקות. זהירות כשפותחים את הנייר כסף. אני בדרך כלל מציע לא לנסות לפתוח מיד, לחכות כמה דקות כדי שהעדים שהצטברו בתוך התבנית יירגעו. הפתיחה באותו רגע יכולה להוציא פרץ עדים לכיוון הידיים שלנו, וזה יכול להיות מסוכן. אוקיי. יש לנו נתח בשר שאם מתבשל נכון צריך להפוך להיות מאוד מאוד רך, ברמה שאפשר לשלוף. תסתכלו, אני אעשה את זה, אני אחזיר את זה אחר כך ליופי בשביל שנוכל לצלם מנה יפה, אבל העצמות בעיקרון תפוסות די חזק בתוך הבשר. אם הבשר יתבשל יפה, אנחנו יכולים במשיכה קלה ביותר להוציא את העצם, את הצלע בעצם, מתוך הבשר. וזה סימן שהבשר הוא מבושל טוב. דרך אגב, אם בסוף הבישול נשאר לנו כמות גדולה של נוזלים, מה שאפשר לעשות זה להעביר אותם לסיר קטן ולבשל אותם מעט על האש, כך שיתקבל מין סירופ, מין רוטב סמיך ביותר, שאנחנו נמזוג אחר כך על הבשר ושייתן זיגוג מדהים. שימו לב איך שהעצמות נוטות פשוט להישלף מתוך הגוש. אתם תראו איזה זיגוג זה ייתן לכל המנה שלנו.
זה יבריק אותה. אני מאחל לכם בתיאבון. תודה רבה לכם, ואנחנו ניפגש בשבוע הבא בעוד תוכנית בישול.